היי בובה, את יוצאת למשחק כבר? כן. מה, מתי חזרת אתמול בסוף? נרדמתי לפני שהגעת. לא יודעת, 11 כזה. מה? בואי רגע. איך קוראים להם? מה? ומי? להורים שלי. האמיתיים. אני בכלל רציתי לשאול אותך על החדשות המשמחות, פשוט לא אמרת כלום, אז חשבתי למה פעם לא סיפרתם לי עליהם כלום? פעם שאלנו אותך אם את רוצה לדעת פרטים ואת לא רצית, אז... הייתי בת 7. נראה לך הגיוני שמישהי בת 15 לא יודעת כלום על ההורים שלה ומאיפה היא באה? אנחנו ההורים שלך. נגיד. כיפת, אנחנו מגדלים אותך מאז שאת בת חצי שנה. אוקיי, אז טיפלתם בי 15 שנה עד שסוף כל סוף הגיע הילד אמיתי שלכם. כל הכבוד. זה לא נכון לראות את זה ככה, ממש לא. בסדר. אז איך קוראים להם? מי הם? מאיפה הם? אני רוצה לפגוש אותם. זה לא באמת אפשרי, טוב? אני מצטערת, זה לא עובד ככה, אין הדבר. לך שום זכות למנוע את זה ממני. אני שומרת עלייך. אני שומרת עלייך, זה מאוד מבלבל הדבר הזה, אוקיי? בגיל שלך את עדיין... מה מבלבל מה? שאני אבין שפה זה לא בית ואתם לא בבית הורים ואני ארצה ללכת? מה אכפת לך בכלל? אתם גם ככה צריכים חדר בשבילו. אז אני אלך, אני אעשה לכם טובה. אני אלך אליהם, לבית שלי. מתכוונת להגיד לי מי הם? אני בסך הכל מנסה להסביר לך שזה ממש... שאת לא רוצה להגיד לי. סבבה, הבנתי.